בוקר טוב. בוקר טוב. איך עבר הלילה בצימר? מדהים. אחלה. ארוחת בוקר מצאתם בארון? אה, מעולה. אז בגדול, אנחנו יוצאים לטיול סוסים. פה ביער סביב אבירים. אבירים נמצאת על הגדה הצפונית של נחל כזיב, בגליל המערבי, כך שנוכל לראות את כל הנחל מלמעלה, את הים התיכון, את הר מירון. זה האזור שרוכבים בתוכו. נעבור בחיר בית זווית, באלון הגדול. טיול נחמד, לא קצר, אבל מאוד רגוע. באמצע הטיול אנחנו עוצרים לפיקניק עם גבינות ויין, שם אתם נשארים לבד שעה, ואז אני בא לאסוף אותם להמשך הטיול. אוקיי? כשנחזור מהטיול, אם תרצו, יש פה בית קפה קטן שנקרא דיר קפה, גם הוא בשירות עצמי. בכלל, כל הגישה פה, במקום בלב, היא של אמון באנשים. כל הנקודות מחירה בנויות על שירות עצמי. אנשים עושים לעצמם פיקניק, יושבים ביער, יש קופה, יש עודף, יש כלים חד פעמים, יש הכל. ככה זה עובד. ממש להרגיש בבית. תרצו להישאר פה עוד כמה שעות, אחר כך לעשות לכם פיקניק בטבע, ביער, חופשי. רוצים לצאת? יאללה, בואו. יושב פה זוג, בטבע, בשקט, אף אחד לא מפריע לו, לא פוגש נפש חיה. מקסימום רואה קצת עיזים ופרות שמסתובבים בשטח. בטבע מול הנוף לבד, פיקניק, בלי שאף אחד מפריע לו. כל הטיול הוא בתוך הטבע. זה מתאים לזוגות, זה מתאים למשפחות, זה מתאים לקבוצות קטנות. עד 6 רוכבים בקבוצה מקסימום. בדרך כלל זה לזוגות, אפילו כמה זוגות ביחד. סך הכל הטיול יכול להיות משעה וחצי ועד יום טיול מלא או יומיים אפילו. סוסים מאוד שקטים, כל אחד מהם קיבל בין חצי שנה לשנה אילוף יומיומי ממני לפני שמישהו אחר עלה עליו בכלל, כדי שיהיה מאוד רגוע. לא צריך לדעת לרכב, רק לבוא בשקט וליהנות מהטבע. הסיפור הכי טוב שיש לי זה על זוג, וזה קורה בערך פעם בחודש. מגיע זוג עם ילד בן שנתיים. תשמע, אתה לא זוכר, אבל לפני 5 שנים היינו אצלך, הוא הציל לי נישואים. לפני 3 שנים באנו לצימר שלך. הנה מה יצא,